אם אנחנו נספור את כל חדרי הקבורה שנמצאים במערה הזאת, אנחנו נגיע למספר 70, שהוא מספר יוצא דופן מבחינת מספר כוכי קבורה במערה אחת. 70 כוכי הקבורה מזכירים את המספר 70, שהוא מספר של חברי הסנהדרין. ומי אז השם, קברי הסנהדרין, נדבק למקום הזה. אנחנו נמצאים בגן קברי הסנהדרין, שנמצא בשכונת סנהדריה בירושלים. כבר מהמאה ה-19 אנחנו מכירים תיעוד ורמזים על כך שבאזור הזה קיימים מערות קבורה, מצבות קבורה מאוד מפוארות. יש פה אתר שלם, כמה וכמה דונמים של מערות קבורה כחלק מרצועת עיר הקברים שהקיפה את העיר העתיקה של ירושלים מסוף ימי הבית השני. הפארק משמש את תושבי ירושלים. יתרה מכך, הוא פארק בעל משמעות שכל כך חשובה שבאים אליו תיירים ומבקרים גם מחוץ לעיר ירושלים. אבל עם השנים הולך ומאבד את יוקרתו, הולך ומאבד את צביונו. הוא למעשה משמש כמגרש משחקים של ילדי השכונה. פה היה הרבה צמחייה, גם כן הרבה לכלוך, וכל הרצפה הייתה כמעט הרוסה. לפני כ-10 שנים, בעצה אחת עם הרשות לפיתוח ירושלים ועיריית ירושלים, התחלנו לחשוב כיצד ניתן לשקם את הפארק, והזמינו את רשות העתיקות לבוא ולבצע את מה שאנחנו בסופו של דבר רואים כאן, שיקום המערות, שימורם, וישמשו גם לרווחתם של תושבי השכונה שגרים כאן, שכונת סנהדריה, שהבתים שלה מקיפים את הפארק. בעצם אנחנו עשינו את התיעוד מלא, השתמשנו חומרים כימיים בעזרת קומפרסים לניקוי צמידות. אנחנו נתנו פה את המענה של הממשק של ההיסטוריה והארכיאולוגיה עם הגן המודרני שהולך ומתפתח או משוקם פה. המטרה היא רק למנוע הצטברות סחף וגידול צמחים. אז אני פשוט מסדר את השטח, מכניס יתדות וחומר ומנסה להוציא את המים מהמקום. אנחנו רואים כאן סיפור מאוד מעניין שאנחנו משווים כאן גם מערות קבורה מבית שנים, וגם מצד שני אנחנו רואים כאן את הסיפור של הסנהדרין. והמטרה היא בעצם לבוא ולהעביר לחווה את הפארק, למי שבא לטייל בו, את הסיפור מאחורי זה.